שלום אלונה דניאל. שלום יוסי חרסונסקי. מה שלומך? מצוין. נמצאים עכשיו אחרי הופעת השקה של האלבום. כן. המון חברים הגיעו. כן. שזה למעשה איזשהו סיכום של תקופה של עבודה? זה סיכום של תקופה של עבודה משותפת עם הרבה אומנים. כשאני עובדת עם חלק מהם, עבדתי כמתופפת, חלק גיטריסטית, חלק עשיתי פרויקטים משותפים. גם עכשיו אני עושה עדיין עם רונית שחר פרויקטים, ואנחנו משתפים פעולה כל הזמן. זה מין משפחה כזאת שכל הזמן כולם עובדים עם כולם. ערן עובד עם קורין, רונית עובדת עם קורין, כולם... הציר של זה קורין בעצם. התקליט האחרון שלך, את יכולה להגיד כמה מילים עליו, מה הוא מסכם למעשה? האלבום החדש? אני חושבת שגם הצורה בה הוא מולחן, מופק, מעובד, מאוד נובעת מהיותי נגנית קודם כל. מהיותי מתופפת, מהיותי נגנית. אני חושבת שיש שם שירים כמו ארנב לבן, שזה שיר שרק מתופפת יכולה לכתוב, ו... בעצם יש פה את כל החוויות של העשור האחרון שבו אני משתפת המון פעולה ומקבלת המון השראה ממוזיקאים אחרים. לא ראיתי אותך בשנים האחרונות הרבה בהופעות. יש איזושהי... זאת אומרת, חיכית לעשות את האלבום ולצאת להופעות, או איך זה הולך הדבר הזה? היה לי כל כך הרבה הופעות משותפות עם קורין, עם רונית, עם ערן, עם שלמה בר, עם אהובה עוזר, עם עוד הרבה, שפשוט הייתי עסוקה מדי בשביל להתפנות לעצמי, ומכיוון שהפן הזה של נגנית ומתופפת הוא מאוד חשוב לי, וחשוב לי לטפח אותו, מאוד נהניתי והרגשתי שאתה יודע, אני בעצם הופיעה יותר בעצם הופעתי יותר מכולם, כי הופעתי עם הרבה אנשים. אז אפילו לא היה לי כל כך זמן להתפנות לכתיבה. כתיבה דורשת איזושהי בועתיות, איזושהי תקופת מנוחה, ולא הייתה לי כזאת. 10 שנים לא הייתה לי כזאת. כשאת מדברת על כתיבה, באמת, איזה שירים מאוד יקרים לך בדיסק החדש? באלבום החדש השירים הכי יקרים לי זה 3 שירים. אחד מהם זה, הוא נקרא 3, שזה בעיניי וגם לדעת ערן צור, רם אוריון וכל המוזיקאים שעובדים איתי, זה השיר הכי טוב שכתבתי אי פעם. ארנב לבן, שהוא הפייבוריט שלי האישי, ובאשר תלכי אליך, שזה שיר שאבא שלי כתב לאמא שלי לפני שהוא נפטר, אז בעצם זה שיר משותף שלי עם אבא שלי, זיכרונו לברכה, שאני והוא בעצם לא הכרנו כי הוא נפטר כשהייתי בת שנה, אבל זה משהו מאוד סימבולי כזה לתת לאמא שלי את השיר האהבה המשותף הזה. השיר האחרון שאבא שלך כתב ממש? אבא שלי כתב את רובו ברוסית, אני תרגמתי אותו לעברית, הוספתי עוד טקסט והלחנתי. והאלבום הזה, כמה זמן עשית אותו? כמה זמן לקח לך להפיק אותו? זהו, שעבדנו לאורך איזה 4 שנים, בגלל שכל השנים האלה עבדנו על בסיס זמן פנוי, וגם אני וגם האנשים האחרים שמשתתפים באלבום, כמו ערן צור, כמו רם אוריון, כמו קורין, היו מאוד עסוקים, ורק פעם בשבוע יכולנו להיפגש ולעבוד חזרות, להקליט, אז בגלל זה נמשך הרבה זמן, אבל כל השנים האלה הופעתי המון. מוקפת בהמון חברים שעוזרים לך, למה צריכה את כולם? אתה יודע, זה לא רק אני מוקפת בחברים, זה בעצם אנחנו חיים הרבה על סחר חליפין. נגיד, אני שרתי לערן צור קולות בדיסק שלו, הוא בא ניגן לי בדיסק שלי. הופעתי בדפנה והעוגיות כאורחת, רם אוריון הוא המפיק שלהם, הוא בא לנגן אצלי. כל אחד מהנגנים האלה גם אני התארחתי בשבילו וגם אני הופעתי איתו. אני קולבורטורית מטבעי, והחברים האלה הולכים איתי הרבה מאוד שנים. ואיכשהו, אחרי 20 שנה, פתאום נהיה לזה המון ערך. אתה פתאום אומר, בוא'נה, אני עובד עם הבן אדם, עם ערן צור ועם יובל, אני עובדת 20 שנה. את רונית אני מכירה כמעט 20 שנה, וגם את קורין, ונהיה לזה ערך סנטימנטלי ומאוד גדול, וגם איזשהו סוג של טלפתיה, מרוב שנים שיתפנו, אז... מה את מאחלת לעצמך היום? אני מאחלת לעצמי שהחיים שלי ימשיכו כמו השנה האחרונה. אם החיים שלי ימשיכו כמו השנים האחרונות, אני אהיה מאוד מאושרת. לא צריכה יותר כלום. תודה רבה, אלונה דניאל. תודה רבה, יוסי חרסונסקי. עכשיו הם שלך לתמיד, אשמור